כן, שלום, זה פאונינג מדבר, ואנחנו מתחילים סרטון היום. זה הסרטון המשחקי הרב הראשון שלנו, ויכול להיות שיהיו לנו כמה פיילים, אבל אל תדאגו, זה לא המשחק היחיד ואתם תאהבו. אתם יודעים מה? נשנה את זה. זה משחק הבליץ הפיילס שלנו, נעשה הרבה טעויות. רוב הסיכויים. אלא אם כן אנחנו נהיה ממש לקי היום. אז אלה האורחים המיוחדים שלנו היום. לא אלה. כן, האמת שכן. מייק ודיימון.רדסטון, לכו תעשו סאבסקרייב להם. וכן, אז אני צ'אנל של גם עברית וגם אנגלית, ומיינקראפט לא הדבר היחיד שאני עושה, אז אל תדאגו, הצופים של אנגלית ואלה ש... יפה, אהבתי. אוקיי. טוב, מייק, איפה אתה? יש לי סטון סורד אחד. בשבילי? לא, רק... אוי, שיט, הרגו אותי. מה? הרגו אותי. מה? טוב, כן, זה משחק הפיילים הראשון. מתחיל בפיילס. אתה בשמאלי או ימיני? שמאלי. אני בימיני הייתי. יש כאן מישהו טוב, בסדר. הוא לוקח את כל הצ'סטים. מי פה הצביע לביבי? אני. הלו. אנחנו עושים סרטון, אז... כן, אופק. על מה? survival game, זה הצ'אנל שלי. אז לעשות סרטון. אפשר להצטרף? כן, אבל בלי... אתה כבר בתוכו. טוב, ואתה בתוך הלייבסטרים שלי. אופק, איך קוראים לצ'אנל שלך? The Amazing Gamer IL5514@gmail.com. אני מפרט לכו תעשו סאבסקרייב גם לו, הוא גם ישתתף במשחקים שלנו היום. הם כבר עשו לי סאבסקרייב. לא, הם לא. אף אחד לא עשה. אני חכם. אני מה זה חכם? כולם עשו רק לי. תודה אדם. אפילו פיודיפיי עשה לי. שנייה, מייק. וואט? איפה מייק? מה, אני כאן, here. מה, זה אתה? כן. כן. יש לך קול שונה, אתה יודע? גברי יותר? זה האיש שדיברתי עליו. טוב, אופק, אתה בתוך המשחק? שנייה. מייק. אדם עכשיו במקומי. אני הדיימנד, מייק הוא הדיימנד, מייק. אדם. אריק. כן. אופק, תעשה אקספט. אחרי רק שנייה. אחרי מה נשמע? מי זה? זה מה? די אופק, זה לא. טוב, מה יאללה, אופק, זה מה? הסיבוב השני. אז כן, יאללה, בוא נתראה איתכם כשזה כבר יתחיל, ואל תדאגו. טוב, וחזרנו, אנחנו עכשיו בסיבוב השני, כן. אז, מה נשמע? בסדר. אני רוצה להצביע לביבי. אף אחד. אתה. הופה, טוץ. בואנה, שבתי מלא היום. גבר. שנייה, אדם, אריק. כן, כבר התחלנו. אני יודע, שנייה. אחרי זה אתם יכולים לבוא לסרבר שלי ולעזור לי לבנות את המגדל הזה. לא, אנחנו לא עושים. אני לא בונה לך את המגדל. למה? ככה, אנחנו עושים רק survival games היום. נו, למה? לא, שיט, הורגים אותי.
שיט, תרגים אותי. מה, יש לך בעיה עם הקול שלי? כן. יש לך בעיה שאני שולף מהן הליום? הורגים אותי. אין לי שום אופק. לא, סליחה. שיט. אני מת. מתנו באותו הזמן. טוב, כן. מיכאל, אתה בתוך המשחק? מיכאל, אתה בתוך בליץ? אופק, בוא לפרטי שנייה, זה יכול? טוב, ונחזור אליכם וחזרנו למשחק השלישי. זה עיקר משחקי, רוב הזמן, רוב הסיכויים שזה עיקר משחקי הרב הפיילים. אבל לא משנה. כל עוד מישהו מאיתנו ינצח מקום ראשון או שני פעם אחת, אנחנו בסדר. שזה יהיה האדם רוב הסיכויים. מה? אמרתי שרוב הסיכויים אתה תהיה מקום ראשון או שני. רוב הסיכויים. עכשיו אני משחק. אדם השחקן הכי טוב כאן, אבל בינתיים אני משחק במקומו. מקום שני זה אני. וואי, מי נתן לי בוסט? אני. ברצינות? כן. נתנו לי עוד בוסט. אופק, למה אתה לא זז אפילו? את לקחת כל התיבות, מה זה אחר הזה? אני לא, לקחתי 2. אוי, הורגים אותי. זה חכם. הרגתי מישהו. נו, אדם כבר, עכשיו הוא ייקח את כל התיבות. אוי, יש לי עוד סטון סורד. יופי, אני צריך אותו. תן. Give me. אתה בתוך זרקתי. אתה בחדר איתי? לא. טוב, כך. איפה? יאללה, בוא. מה? רגע. לי יש הארמר הכי גרוע. מה ייקח? מה? איירון הלמט. רגע. טוב. יש לי מישהו שיכול לעזור לך. מה? הרגו אותי. מה? אני רדפתי אחרי מישהו אחר, איך הוא הגיע אליי? טוב, יאללה, משחק שלישי. וחזרנו, אנחנו היינו באמצע משחק, אבל... אני לא אוהב את הקול הזה. כן. כל הכבוד לך, אני נשאר איתו. תעזור לי, המטומטם! אני לא יודע איפה אתה. נו, לא יודע איפה אני, בחוץ! יואו! אני לקחתי צ'סטים. יש כאן טים של 3? מה? יש פה טים של 3. טוב, אנחנו 2 נגד 3, לא כזה פייר. ונחזור איתכם למשחק הבא. וחזרנו עם המוזיקה המצערת הזאת. די. תפסיק. אמרת מוזיקה מצערת. די, תפסיק. הוא אמר מוזיקה מצערת, אז עשיתי מוזיקה מצערת. אני אוהב. מרק, אתה יודע מה נושא לי? זה התחיל. לא ידעתי שזה התחיל.
מי הורג אותי? איזה סטיבות. אבל ישראל תהיה הקבוצה שתצטרף. זה גם ערוץ אמריקאי וגם ישראלי. מי בדיוק פה אמריקאי? אני! סליחה, מה, באמת? כן. לא ידעתי. עדיי! שיט. מה קרה? גרקט. מה יש לאיש הזה ממני? תאכל! תמות! מה? תאכל! תמות! למה הוצאתם אותי? אתה משוגע, אתה יודע? אני יודע את זה. אני עוד לא מצאתי. טוב, זה היה מהיר. כן, אופק זה מעצבן, די אופק. אופק זה מעצבן אותי, זה לא כדאי לך שאני אתעצבן. האמת שכן. כל הצופים בלייב יערכו. אתם מצלמים? אתם מצלמים? כן, ברור. עכשיו? כן. תראו את הלייבסטרים שלי ב4. The Amazing Gamer, טוויץ', עוד מלא דברים שאני רוצה להזכיר. אתה יודע שזה ערוץ קללות של פאורני, של ארי. כן. זה לא היה קללה. טוב, אבל זה גם ערוץ בלי דברים סוטים, של ארי. בסדר, אבל זה לא היה דבר סוטה. אני רק פרסמתי את וגם לא של הלייבסטרים. פדופיל. מה? הלייבסטרים שלך הוא פדופיל. מה? סתם לא. ברצינות אמרת את זה רגע? ברצינות אמרת את זה רגע? ממש לא פדופילי. ברצינות אמרת את זה רגע? לא, אני רציני, לא שמעתי טוב. אתה ברצינות אמרת את זה הרגע? אופק. מה? נראה לי יש לי בעיה במה ששלח. זה לא יודע. סליחה על האנשים שפשוט, שאפילו לא, יש אנשים שפשוט לא משחקים איתנו וזה רע מאוד, שסתם מתעניין והם סתם ככה מדברים כאן, זה די גרוע. תשמעו, כל מי שלא משחק איתנו עכשיו survival games, אף מכאן. אני מתתי. אני יודע. זה אוסלוט? נראה לי שהוא לא בשיחה. כן. אוסלוט, אני יודע שאתה בשיחה. אני עוד פדופילי. סתם. טוב, כולה... כל הזמן מתקשר עליי. מי? מייקל. נו! אוסלוט. אז אל תענה, אנחנו עכשיו באמצע הסרטון, לא מטומטם. אז רגע, גם באמצע הסרטון שלו נעשה לו את זה, אל תדאגו. פשוט אל תעשו סאב, גם יכול להיות לא כדאי לכם כל כך לעשות סאב לערוץ של זה אוסלוט. אופק, תענה לי. אנחנו באמצע סרטון. שנייה. לא, שנייה. אז רגע שנייה.
מה, אתה רציני כאילו באמצע סרטון זה מה שאתה עושה? גם זה נעשה כן, גם נעשה בסרטון שלך. מייק, אתה צופה בי? כן. יפה. תסתכל על מה יש לי. פל. אתה יודע שאתה שלחת לי את השער רק? אוקיי, תסתכל אם יש מישהו מסביבי, אני עושה משהו. מקרח, אתה שלחת לי את השער מקרח, אופק, אתה יודע? אז אני אשלח. שלח עוד פעם, זה מה שרק רציתי, זה הגדול, מה הסיפור הגדול, אני לא מבין. מה? טוב, באמת. כן, באמת. טוב, נחזור לכם עוד שנייה בשביל הסרטון הבא שלנו. תוציאו אותו, כבר אין לי כוח. אבל הוציאו אותי. הלו. עונה נהיה אלופה. פאלה פה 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 פה. אריק, אתה רואה את המונדיאל? כן. כל מי שלא משתתף די. בסדר, אני הולך, אבל שנייה אופק, שלח לי בזמנך הפנוי. אני לא יכול! זמנך הפנוי הוא אמר. לא, אני לא יכול בכלל, יש תקלה. מה תקלה? בזיק? הורגים אותנו, הורגים אותי. תהרוג אותו, תהרוג אותו. טוב, הוא ברח. אורי, ברור. הבלה. קח את זה. קח את זה, אופק. יש את זה. מה יש כאן? טוב, מישהו יכול להסתכל עליי? וואי, יש לי כמעט פול, יש לי כבר כמעט... מי מת? יש לי כמעט פול איירון. אני לא. יש לי עוד איירון, יש לי עוד אחד מאלה. אופק, קח. מי מת? אף אחד בינתיים. אופק, נתתי לך משהו. אני חי, למען. אופק, זרקתי לך נעליים. אוקיי. אני זאב בודד, אז אני לבד. כזה בודד, כזה מת, כזה... בדרך עושה... הנה, כך. טוב, אני רץ אליכם. אני לא צריך, נראה לך? יאללה, אנחנו בשמאלי. אתה תמות על הארמר שלנו. We're supreme. אוי, סליחה. We're supreme. בואו מיכאל, אתה מכיר את הבן דוד שלי מבאר שבע? אתם הלכתם לימיני? אתה יודע, זה שלא קיים. כן. הלכתם לימיני? אני... זה, עם מיכאל. איפה אתם? איפה אתם? על הפירמידה המזהרה. מיכאל. אוי, הורגים אותי. איפה אתה? די, לא, הרגו אותי. לכו למטה, הוא בימיני. אני אנקום בו. תהרגו אותו מהר, בקושי יש לו. מה? יש לך פול איירון. אני כזה הייתי בטוח שהוא מת, ואני כזה מת. אוי. קח את האיירון, מנסה.
לקחת כבר. אריק, כן, אריק, לך ליד מיכאל או אדם, אני לא יודע מי זה. אני ליד אתה רואה מצפן מרחף? כן. עכשיו אני... אתה רואה אותי? כן. עכשיו אתה רואה אותי. 8 אקספרט. נו, אני יכול לנצח? כן, ברור. יאללה, לדט מאץ'. את מי יש? אוקיי, אז יש אחד שאין לו ארמר בכלל. יש אחד שיש לו דיימונד. יכול להיות שיש לו שרפנס אחד סטון סורד, ויש לו דיימונד הלמט ודיימונד לגינגס. תיזהר ממנו. הוא בא אליך. אני מלך. פוחד מקום אתה ראית איך קוראים לו? פופ איז טייסטי. פופ איז טייסטי. טוב, לצערנו הפסדנו. נחזור אליכם מיד שלום חברים, אנחנו עשינו... זה לא הכניס אותי. זה כן הכניס אותך. זה לא. זה כן, זה אמר, השם שלך נכנס. וזה יודע למה שהוא, זה לא הכניס אותי. טוב, וחזרנו, אופק תוריד את הקול הזה. לאן רוצים? אז תרוצו אחריי. אופק, אתה רואה אותי? אני לא יודע איפה אתה. אני רואה אותה. שומעים אותי רגיל? לא, פשוט לכו לספון, פשוט תירדו למטה בספון. תקפצו למטה. אז חבר'ה, זו מפה חדשה די בשבילנו, כי אנחנו לא שיחקנו בה כל כך הרבה. יש לי ביג בוי פנס וצ'רלנדר סליקרס. יש לך סניקר? סליקרס. זה הדבר הכי שאני הבנתי. אני מה זה חכם. וואי, יש לי טון של לאגים. ננצח עם לאגים בכל זאת. Because we are the kings of the world. חכה לי. We are the kings of the world. שנייה. Speaking good English. הרבה. יאללה. ואנחנו ממשיכים לצערנו בלי המוזיקה, בגלל שהמוזיקה עושה לאגים. איך נצא מכאן? ככה. I have a stone. אני כבר יצאתי. I have a stone sword. יש כאן מישהו! I have a stone. תעזור לי! אני לא יודע איפה אתה. הרגתי אותו. זה נשאר לי איזה... תביא משהו. להביא לך משהו? לא אתה. אין לי כלום. יש לי רק חרב יש לי רק חרב אבן וחרב עץ. תפסיק עם הקול הזה. כן, אנחנו באמצע השידור. לא בסדר, אני... חשבתי שביטלתי את זה לא משנה, זה פשוט מציק. חשבתי ביטלתי את זה. מה? איך רגע זה מעבר? איפה את? אנחנו למעלה כבר. הפחדת אותי. תן לי את כל הדברים. יש כאן מישהו. בואו איתי. יש כאן מישהו. איפה אתם? תיבה בתוך המים. אדם, למעלה. לא, סליחה. מייק, למעלה. אתה רואה אותי? אני בא איתו. מי מרביץ לי? מישהו רוצח אותך. הינט, זה היה הוא. בואו איתי. אני מאחוריכם, בואו איתי. לא, תודה. היה שם מישהו. יאללה, בואו, מהר. צ'וקו בייקה. אני חכם. צ'וקו באו? הם יודעים ש... מה, נפל לי די, נו, תן לי. הנה, אני רואה אותו. בואו, אתם רואים אותו? בואו. אני רץ במים. אתם רואים אותו? גם במים. כן. מה? כנף איזה טעים. טיפשים חכמים. אנחנו קוראים לנו מעכשיו טיפשים חכמים. טיפשים החכמים. זה מחדש. בואו. הטיפשים החכמים, כל יום ב-yes, בערוץ קומדי TV, ב5 עד 5 ודקה.
קומדי סנטרל. מה אכפת לי? תסיכו את דעתו, אני תסיכו את מסתכל דעתו, עליו. תסיכו את דעתו. יש לו איפה דעת? הוא? הנה הוא. הוא בת. מה? יואו! יואו, פספסתי אותו בכמה בלוקים. תמות! יש! זה אני בכלל. לא. אני חכם, אני אפילו כזה לא מתקרב אליו. You got bone, bro. תודה על הבוסט. היי! די! גנבתי את הקיל. אופק כזה עם חצי לב. נו, תן לי משהו. נו די, אל אין לי תרביצו כלום. לי, אני זה. מה אין לך כלום? יש לך כאן את רוב הדברים. אין לי כאן כלום. תן לי אפילו כובע, אין לך נעליים, מכנסיים? יש לי אל תרביצו מכנסיים. לי. תן. ויש תרביצו לי, ויש יש לי לי כובע. תן לי את כל הדברים שיש לך. נראה לך? וואו, פספסתם כאן צ'סט. לא, אכפת. כולה צ'סט. לא, שיט. כאילו שבצ'סט יש משהו. תודה. היי, למה פתאום יש שם סטון סורד? מה? פשוט צריך סטון סורד? כן. אני צריך סטון סורד. מעניין למה אין לי. כזה רואים אותי כזה עם חיוך מרושע. אדם. יש לי דיימונד סורד. כן. כן. איך? לא יודע. אני מטומטם, זה איך. מה? לא כזה פתאום איזשהו וודסורד תעשה דיימונד. לא, כזה פתאום כזה נובה, יש לו דיימונד סורד. בוא נשתמש בזה. מצאתי את הבליסטר. אז תן את זה למישהו שיש לו משהו בכלל. מי פגע בי הרגע? מי פוגע בי? איפה אתם? יש כאן ארצ'ר, הוא פוגע בי. וואי, פגעו בי אני עוד רואה פעם. מישהו עם חרב סטון מחושפת. לא, שיט. מישהו הרג אותך. מרדר פייק. פיטי. הוא גם הרג אותך. איזה כיף זה שחברים שלך מתים. נכון, איזה כיף שאדם מת. כן. בחיים האמיתיים. שון עבר לי. שון עבר לי את הלילה. רבי. בפעם הראשונה שהוא שיחק בכלל. כל הכבוד, למה אתה משוויץ? לא יודע. מה? דרך אגב, מרק סיים לי את המשחק. סתם. אבל זה כזה דרך... טוב, וגמרנו להיום. אני יודע, היו לנו טון של פיילים, אבל אל אתם תדאגו. חושבים שאנחנו לא חברתיים? כאילו על כל המשחקים האלה? לא. פגשתי הומלס ברחוב, אמרתי לו תעבור לי את המשחק, הוא גנב לי את הטלפון ועבר לי את כל המשחק, ואחר כך הקפיץ את הטלפון מהחלון ותפסתי אותו. זה איזה הומלס חמוד. אוקיי, אז אני מקווה פגשתי פעם- שנהנתם. אני פגשתי כן. פעם ילד שחיטץ לי בגלבי.